בוא נעבור אליך, כתבנו ניר דבורי, ואתה עם המסר המאיים של שר הביטחון לחמאס בעקבות שורת התקריות האלו. נכון מאוד, דני, ובדיוק אל מול השורה של ההתגרויות האלה שאנחנו רואים באחרונה מרצועת עזה, וגם נוכח שורה של איומים של בכירים בחמאס על הכוונה לחטוף חיילים, בגלל שסיפור סוגיית השבויים ונעדרים והמשא ומתן נתפס ביניהם כתקוע. אנחנו רואים את שר הביטחון מדבר היום ושולח מסר לחמאס בדיוק בעניין הזה. אם יהיה ניסיונות לבצע פיגועים, זה לא משנה אם זה ברצועת עזה, לחטוף ישראלים או חיילים בחול או ברחבי יהודה ושומרון, התגובה של ישראל תהיה גם כנגד חמאס ברצועה, היא לא חייבת להתמקד רק ביהודה ושומרון או במקומות אחרים, והמסר הזה הוא כדי לנסות ולהסביר לצד השני שכל פגיעה כזו תביא תגובה חריפה של ישראל. ואם תרצה עוד מילה על המתיחות והדריכות שיש בימים האלה, תראה, היה אמור היום להיות כניסה של מאות מתפללים לקבר יוסף בשכם. זה קורה מעת לעת בתיאום עם הרשות הפלסטינית. אחרי הערכת מצב בפיקוד המרכז הוחלט לדחות לפי שעה את הביקור. אף אחד לא מוכן לקחת כעת סיכונים. תודה, ניר.